ולסיפור כאוב אחר, אנחנו ממשיכים לעקוב אחר בעיית הפליטים. הממשלה מעדיפה לעצום עין לנוכח התופעה המתעצמת בואם של אלפי פליטים למדינה. הטיפול בהם נופל על הרשויות המקומיות ובעיקר על ארגונים ואנשים פרטיים שלא מוכנים לעמוד מנגד. דנה בר, כתבתנו, מביאה היום את סיפורו של אולפן לנערים פליטים שזוכים בצד מלחמת ההישרדות שלהם בקצת חמלה ישראלית. ולומדים ושחים ושחים. לאולפן שהקימו לפני כחודש הנוער העובד והלומד וארגון מסילה בבית ספר ישן ביפו מגיעים 3 פעמים בשבוע כ-20 נערים פליטים שהגיעו הנה לבד ממדינות שונות באפריקה. כאן הם לומדים עברית ושיעורי העשרה ובעיקר נמצאים במסגרת. I don't speak Hebrew, I speak little English. So I have to learn to agree with the Israeli people in my work. It's my chance. אין להם אף אחד, לא אמא, לא אבא, לא אף מבוגר שדואג להם, והם עובדים למחייתם, גרים במקלטים, בכל מיני דירות סחורות בדרום תל אביב, ואנחנו באים בשביל גם לתת להם מסגרת, גם ללמד אותם, וגם שיהיה מישהו מבוגר אחראי שדואג להם. מה השעה? עיריית תל אביב יפו משלבת את ילדי הפליטים במסגרות חינוכיות, אבל לנערים אין ממש לאן ללכת. מגיל 16 חוק חינוך חובה לא חל עליהם, והמדינה לא מחויבת לתת להם מקום ללמוד. האולפן זה מסגרת מניעה, כדי שהנוער הזה לא יידרדר, כן ימצא את מקומו, כן ישתלב, עד שיוכרע העניין, הלא אין מדיניות ממשלתית לגביהם, אז אנחנו לא יודעים מה יהיה איתם. וזאת בדיוק הבעיה. כל נושא הטיפול בפליטים נופל על כתפיהם של עיריית תל אביב יפו, עמותות שונות ואנשים טובים. המדינה מצידה מתעלמת מהבעיה ההולכת וגדלה. הילדים נמצאים ללא טיפול וללא מסגרת. זה ילדים שצריכים עזרה, זה ילדים שעברו דברים מאוד קשים, גם נפשית וגם פיזית, והם צריכים עזרה, הם צריכים שיהיה להם בית לגור בו, הם צריכים אוכל, הם צריכים בגדים, אין להם שום דבר מהדברים האלה. אתה רוצה לחזור הביתה לסודן? לא, עכשיו? לא, עכשיו סודן, עכשיו בלגן. ישראל לא בלגן, ישראל יפה. האולפן שפועל בהתנדבות וללא תקציב מהמדינה נותן לנערים הזדמנות לחזור להיות ילדים, לפחות לכמה שעות בשבוע, עד שהם חוזרים לשרוד ולפרנס את עצמם לבד. שלום יעל דיין, סגנית ראש עיריית תל אביב. ערב טוב. אז עמותות שונות, אנשים טובים, זה הפתרון של מדינת ישראל. ועיריית תל אביב, זה הפתרון שמדינת ישראל יודעת להעמיד ברשותם. ודאי שלא. זה שערורייה שאילולא כולם היום אומרים לי, חכי כמה ימים אחרי דוח וינוגרד. ממש לא בא לי לחכות, לא בא לאנשים האלה לחכות. זה סקנדל מוחלט שמדינת ישראל, שאפשרה את הכניסה שלהם, לא שטה ולא שמה עליהם, ולא נותנת סיוע. הכל נפל על תל אביב יפו. זה נכון, אבל אני רוצה באמת להבין את המנגנון. הפליטים המסכנים האלה משתחררים ממעצר בדרום, עולים על אוטובוס. כן, עוד שעה מעכשיו. מגיע אוטובוס כזה. בזמן אמת, מגיעים 2 אוטובוסים. והם מתפזרים, ורק אלוהים יודע איפה הם. אנחנו שם, גם מסילה, וגם שזה אורגן של תל אביב של העירייה, גם עמותות מתנדבים. וגם אני אישית, אנחנו שם, יורדים 100 איש הערב, ורק לפני שעתיים הודיעו לנו שמתוכם 26 נשים. אז באתי הנה ובדרך פתחנו מחסן חירום של העירייה, ומה שראו קודם על על הגבר שקפה מקור, אנחנו פותחים בעוד שעתיים את ההוסטל לנשים הומלסיות, חסרות בית, כדי להכניס את ה-26 נשים שבאות הערב מדרפור קציעות, הפליטות, כי אין לנו שום מקום אחר, ותאמין לי... לכולם תהיה קורת גג תהיה קורת גג הלילה, וסמיכות, שוב פעם, במחסני חירום. תפו שלא תהיה הכרזה על שעת חירום, ונצטרך את אותו מקלט גם לעצמנו וגם לפליטים. תראי, לא מדובר, שדעת, בסתם עירייה. עיריית תל אביב, עירייה חזקה, איתנה, פיננסית, איזה לחץ אתם יכולים להפעיל על הממשלה כדי שיהיה כאן איזשהו מנגנון ממלכתי, אמיתי, שיוכל לטפל בבעיה המבישה הזאת, לראות את הכתבות האלה ולהתבייש כל פעם מחדש? אני לא יכולה אפילו להגיד שיש כוונה טובה. אנחנו, כלומר, גם רון חולדאי, ראש העירייה, ואני פנינו בשבוע האחרון, לממשלה נהנינו בכלום, פנינו לשר הפנים, בכל פנייה שהיא, היחידים שנענו, ואני מקווה שמישהו רואה את השידור הזה,
זה ראש עיריית חולון וראש עיריית בת ים, ומחר בבוקר נתחיל לתאם איתם להתחיל לפזר, כי תל אביב חנוכה. האנשים האלה יש להם רישיונות עבודה. מאוד חשוב שיבואו מעסיקים ויפנו למסילה או אלינו לעירייה. ויעסיקו את הנערים האלה, כי נערים ברחובות זה מתכון בטוח לפשיעה. הנערים זה הבעיה הקטנה. הגברים מאות שנמצאים בתנאים לא תנאים. בהחלט. וחייבים להעסיק אותם, ואז אנחנו נמצא להם פתרונות. יעל דיין, סגנית ראש עיריית תל אביב, תודה רבה לך. תודה לך. כ-150 מאבטחי שרים